נתחיל. טוב, פרשת החרמות. נתחיל ממצליח בידו. סמיכות ולאיש אשר ישכב עם טמאה, זה סוף פרשת מצורע, ואחרי מות שני בני אהרון. איתה בגמרא, מעשה בתלמיד אחד ששנה הרבה וקרא הרבה ושימש תלמידי חכמים הרבה, הוא מת בחצי ימיו. הייתה אשתו נוטלת תפילה וחוזרת בבתי כנסת ואומרת להם, כתיב כי חייך ואורך ימיך. בעל אישי שנה הרבה וקרא הרבה ושימש תלמידי חכמים הרבה, מפני מה מת בחצי ימיו, ולא היה אדם אומר לה תשובה. פעם אחת נתארח ונתאכסן אצלה אליהו הנביא זכור לטוב, והייתה משיחה לו כל אותו מאורע, ואמר לה, ביתי, בימי עדותך מהו אצלך? אמר לו, חס ושלום, אפילו אצבע קטנה לא נגע בי. בימי לבונך מהו אצלך? אמרה לו, אכל עמי ושתה עמי וישן עמי בקרוב בשר, ולא עלתה על דעתו דבר אחר. אמר לה, ברוך המקום שהרגו, שלא נשא פנים לתורה. שהרי תורה אמרה, ואלישע בנידה טומאתה לא תקרב, עד שתבוא במים. כן, אז זה אגדת הידועה. כן, הוא היה בן אדם שהיה צדיק, ולמד הרבה, והיה תלמיד חכם, והוא מת בחצי יום, מת בגיל צעיר, ואשתו לא ידעה למה, והיא הלכה לכל החכמים, ואף אחד לא ידע לתת לה הסבר, משכנע איך אדם, תלמיד חכם וצדיק, מת בגיל כל כך צעיר. שימו לב שיש פה הנחה מובנית, ברורה, שחייבת להיות סיבה, ושתלמידי חכמים ידעו אותה, כן? אבל בסדר. ואז היה צריך את אליהו הנביא, שפותר קושיות וזה, שיבוא ויגיד לה, שמה היה הסיפור? שבין עדותה, כן, כשהיא יצא אדם, אז הוא לא היה אצלה, אבל בימי ליבונה, בשבעה נקיים, הוא לא עלה על דעתו דבר אחר, אבל הוא כן ישן עמה בקירוב בשר. ב- ב- ובגלל זה אמר, ברוך המקם להורגו, שלא נשא פנים לתורה, שהרי תורה אמרה, ואלישע בנידה טומאתה לא תקרב, עד שתבוא במים, עד שתטבול ותצא מטומאת הנידה, והיא עדיין הייתה בשבעה נקיים ולא טבלה, ולכן טוב שהרגו. וכתב רש"י ז"ל בראש פרשתנו, משל לחולה שנכנס אצלו רופא, אמר לו, אל תאכל צנון וכולי. בא אחר ואמר לו, אל תאכל צנון וכולי, שלא תמות כדרך שמת פלוני. זה יותר מהראשון. לכך נאמר, אחרי מות שני מאהרון, הם שם. כן? הראשון, הרופא הראשון אמר לו, רק אל תאכל צנון. לא אמר לו, למה לא לאכול צנון? אמר לו, צנון זה לא בריא. אז זה פחות הלחיץ אותו. אבל השני אמר לו, אל תאכל צנון, כי פלוני אכל צנון ומת. אז זה כבר טיפה יותר מלחיץ. לכן גם פה, אחרי מות שנות בני אהרון, יותר מלחיץ שאתה רואה שמישהו מת. וזהו, ולאיש אשר ישכב עם טמאה, וצריך להזהיר ולזרז אותם לומר החרמות, שדבר כזה גורם מוות. אחרי המעשה הזה הוא מות. ואפילו שהוא יהיה כשני בני אהרון, שנה וקרא הרבה. כן? אז מה הסמיכות? בסופו של דבר הגענו לסמיכות. הסמיכות היא, ולאיש אשר ישכב עם טמאה, מי שקרב אל הנידה, אחרי מות. הוא, אחרי שהוא יקרב אל הנידה, הוא ימות. שני בני אהרון, אפילו אם הוא כמו שני בני אהרון, צדיק גדול ותלמיד חכם גדול, זה לא יעזור לו, כי על דבר כזה יש מיתה. ולאו דווקא על המעשה, אלא אפילו בקרבתם, כן, הוא ממשיך לדרוש את הפסוק, כן, לא דווקא על מעשה הביאה, אלא אפילו בקרבתם, בקרוב בשר, לפני השם וימותו. שלפני השם אין משוא פנים, ויענשו במיתה כנזכר. והשם יעזרם לדבר כבוד שמו, להתרחק מהכיעור, ומדומה לו אמן. בסדר? אז הוא לקח את הסיפור הזה, מתבסס עליו, ועשה דרשה של כל הפסוק. עוד סמיכות, פירש הרב דברי מרדכי, ז"ל הסמיכות, על פי מה שכתב הר"ל בלשון חכמים ז"ל, תיקון למי שנכשל בעוון נידה צריך להתענות פ"ב יום. ואם הוא חלש ואין בו כוח להתענות, יפדה תעניותיו במטבעות של כסף, שיביא פ"ב מטבעות נגד פ"ב יום. וזהו, ולאיש אשר ישכב עם טמאה, שהיא נידה, תיקונו, וידבר השם. שם גימטריה, יצום פ"ב כף. כף היינו כסף, שאם אינו יכול לצום, יפדם, עיין שם. ואפשר ללמוד שכב עם טמאה, שראשי תיבות סופי תיבות גימטריה צום. תיקונו שיצום, וכמה? פ"ב ויפדם, רוצה לומר, אם אינו יכול, יפדם. וזהו, וידבר 222, כי מספר פ"ב
ויפדם. טוב, עד כאן מצליח בידו. נעבור לדברי הברית. דברי משה. כן. באמת אנחנו צריכים לפעמים פעם אחת ללמוד גם ברית ותורה, אבל בסדר. נתחיל גם מההתחלה. פרשת החרמות. החרמות, בית בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו. אפשר, על פי מה שכתב, הכאן זה על תנינן, ובמסכת ראש השנה, בית פעמים, אחד קודם שיחטא, ואחר, ואחד אחר שיחטא, כן? לא יודע, לא הבנתי, בואו נמשיך את זה, וכשהראש, קודם שחטא, מה צריך למידת הרחמים? וצירד, דסלגת דעתך, דאף אם יחשוב האדם לעשות עבירה, יהיה נחשב לו למעשה. לכך כתיב, סליחה, אני דילגתי פה על חלק מהאותיות ולכן לא הבנתי. סליחה, עוד פעם, מההתחלה. אפשר לפי מה שכתב הכאן דלתנין על מסכת ראש השנה, השם, בית פעמים, כן, ב-13 מידות. השם, אל רחום וחנון אל אפיים ורב חסד ואמת, כן, אז שם השם, בית פעמים. אז מה זה, למה כתוב פעמיים, בית פעמים שם השם? אחד קודם שיחטא, ואחד אחר שיחטא. וכשהראש קודם שחטא, מה צריך למידת הרחמים? כן, למה צריך אל רחום וחנון לפני שחטא? ותראה זה סלע כדעתך, דאף אם יחשוב האדם לעשות עבירה, יהיה נחשב לו למעשה. כן? ולכן, אמנם עדיין לא חטא, אבל הוא חשב לחטוא, והדבר יהיה נחשב לו כמו מעשה, ועל זה הוא צריך מידת רחמים. לכך כתיב, השם, שאין הקדוש ברוך הוא מצרף המחשבה למעשה. עד כאן, בסדר? היית חושב שצריך, אבל מידת הרחמים בעצם מורה לך ש... כן, שם י' כ' ו' כ' הוא מידת הרחמים, וזה מראה לך שלא צריך. הקדוש ברוך הוא לא מצרף בעבירה מחשבה למעשה. עד כאן. והנה כתבנו לעיל בשם, אני מניח שזה לא המפד"ל, אבל בשם המפרשים ז"ל, דנדב ואביהו מתו בחטא אביהם. כמו שהכתוב, ובארון יתענף השם, זה חילוי בנים. אכן, זה דווקא היא אמרינן מחשבה רעה, אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. עיין שם בסוף שמיני. וזהו, כתוב פה, מה זה ראשי תיבות האלה? בוא נראה, אם מגדילים רואים יותר טוב. כוונת הכתוב אולי. זה כף, אוקיי, וזה כוונת הכתוב, אחרי מות בית בני אהרון, וזהו כוונת הכתוב, אחרי מות בית בני אהרון, דמתו בחטא אביהם במעשה העגל שעשה לישראל. וכי תמה הרי אהרון, אין לו חטא בזה שישראל חטאו במחשבה, ומחשבה רעה מצרפה למעשה, ורצה אהרון לפרסם חטאם, שלא יהיו מערערים אחר מידותיו יתברך, לזה אמר בקרבתם לפני השם דייקה. רוצה לומר, הקרוב לפני השם, דכתיב השם פת פעמים, שם השם לא רחום וחנון, כן, דכתיב בית פעמים, השם, זה אחד קודם שיחטא, וקודם שיחטא, מה צריך למידת רחמים? או אהבתי עכשיו לעבור, הקדוש ברוך הוא מתנגד למידת רחמים שלו, לענישו, על המחשבה, ולזה גרם להם שימותו בחטא אביהם, לכפרת אביהם. מודה, לא הבנתי, אולי זה חלק מזה שאני עייף. בוא נקרא את זה שוב. אם מישהו הבין, מוזמן להסביר, כן? אנחנו... שנייה, לאיפה זה הלך? אתם רואים את זה? הנה, עוד פעם. אז דבר ראשון אמרנו, השם, למה כתוב השם? כי להראות לנו שמידת הרחמים, שהקדוש ברוך הוא לא מצרף מחשבה למעשה. אוקיי, אז את זה הבנו. ועכשיו, קושייה ממה שהסברנו,
שנדב ואביהו מתו בחטא אביהם, כן, בגלל חטא העגל מתו נדב ואביהם, כמו שכתוב, ואהרון התענף, כן, אז מזה אנחנו יודעים שהם מתו בחטא אביהם. זה כאילו בנים. כן, אז איך זה יוצא שהם מתו בחטא אביהם? זה דווקא, זה יוצא רק אם אנחנו אומרים שמחשבה רעה, אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. כן, זה יוצא שהם מתו בחטא אביהם, רק אם, כמו שאנחנו אומרים, אין הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה. אז למה זה קושייה בעצם? כי אם אנחנו יודעים כבר שאין הקדוש ברוך הוא מצרף למחשבה למעשה, אז לכאורה לא צריך את השם פעמיים, נכון? כי אנחנו כבר יודעים את זה. כנראה זה הקושייה. עיין שם בפרשת סוף פרשת שמיני, וזהו כוונת הכתוב אחרי מות בני אהרון, ומתו בחטא אביהם במעשה העגל שעשה לישראל, כן? אז מה הכוונה אחרי מות בני אהרון? הם מתו בגלל חטא אביהם. וכי תמה, ואם תאמר, הרי אהרון אין לו חטא בזה, כן? ואם תגיד, מה הכוונה מתו בחטא אביהם? הרי לאהרון אין חטא בחטא העגל, אהרון אין לו חטא בזה, שישראל חטאו במחשבה, ומחשבה רעה מצטרפת למעשה, כן? מה בעצם היה החטא? בני ישראל חשבו לעשות עגל, ואז גם עשו עגל, והמחשבה שלהם לעשות את העגל, גם היא עצמה הצטרפה. ולמה אהרון בעצם עזר להם לעשות את העגל? רצה אהרון לפרסם חטאם, שלא יהיו מהררים אחר מידותיו יתברך. לזה אמר, בקרבתם לפני השם דייקה, רוצה לומר, קרוב לפני השם, דכתיב, אוקיי, רגע, אז קודם כל, למה אהרון עזר להם? הוא רצה שידעו שהם לא יכולים לצאת מזה בקלות, כן? אם היו עושים את זה בקטנה, והחטא שלהם לא היה מתפרסם, אף אחד לא יודע. עכשיו הוא רצה שכולם ידעו על החטא. אז זה אמר, בקרבתם לפני השם דווקא, רוצה לומר, הקרוב לפני השם, כן, מה זה בקרבתם לפני השם? כן, דורש את זה, קרוב לפני השם, שכתוב פעמיים השם, השם, אל רחום וחנון, ועל כאן דכתיב, ולכן כתוב פעמיים השם, השם. דאחת קודם שיחטא, וקודם שיחטא מה צריך למידת הרחמים, או אף דאחשוב לעבור, הקדוש ברוך הוא מתנהג עמו במידת הרחמים שלא להענישו על המחשבה, ולזה גרם להם שימותו בחטא אביהם, לכפרת אביהם. אוקיי, אז כאילו הוא הופך את זה. זה שהם מתו בחטא אביהם, זה עצמו מוכיח שהקדוש ברוך הוא לא מעניש על מחשבה לפני מעשה, וזה מוכיח את שבגלל צריך לכתוב פעמיים השם השם. טוב, אני אסכם ככה, זה קצת היה מהלך מפולפל, אבל בסופו של דבר אם נצמצם אותו לשורה התחתונה, למה כתוב פעמיים השם השם? י' כ' ו' כ', כן, אדוני אדוני אל רחום וחנון, זה מידת הרחמים, למה צריך אותה פעמיים? פעם אחת מידת רחמים לפני שחוטאים, פעם אחת מידת רחמים אחרי שחוטאים. למה צריך מידת רחמים לפני שחוטאים? לומר, מה מידת הרחמים? שהקדוש ברוך הוא לא מצרף מחשבה למעשה. שאם אתה חושב לעשות דבר רע, ועשית אחרי זה גם את הדבר הרע, אתה נענש על הדבר הרע שעשית, והמחשבה לא נחשבת לך כתוספת לחטא, בניגוד לדבר טוב שהקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה. אם חשבת לעשות מצווה ועשית מצווה, אז גם המחשבה נותנת לך נקודות. בסדר? אז הסיפור של פעמיים השם השם. ומה קרה עם בני אהרון? בני אהרון מתו בשביל לכפר על חטא אביהם. לכאורה היינו אומרים שחטא אביהם הוא לא היה חטא, כי למה אהרון רצה לעזור להם? כי כדי שיראו שבאמת שלא יצאו נקיים אם הם רק חשבו ולא עשו את הדבר עצמו, הוא רצה שגם יהיה הדבר עצמו כדי שהם לא יצאו מזה נקיים. אבל באמת, כן, כי הוא הניח שהקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה, זאת אומרת עצם העובדה שהם חשבו לעשות את העגל, זה עצמו כבר חטא. ואם הוא לא היה עוזר להם להכין את העגל, לא היו יודעים שהם חטאו, והדבר הזה היה יוצר חילול השם, ולכן הוא עזר להם לעשות את חטא העגל. אבל באמת, הקדוש ברוך הוא לא מצרף מחשבה למעשה, ולכן הוא לא היה צריך לעזור להם לעשות את העגל, כי באמת לא היו צריכים להיענש על מחשבה,
ולכן זה שהוא עזר להם לעשות את העגל, זה חטא של אהרון, ולכן היו צריכים בני אהרון למות בשביל לכפר על חטאתו. טוב, זה היה קצת, לא יודע אם זה היה מפולפל כמו שאנחנו עייפים, אבל פיצחנו את זה. טוב, עד כאן. לילה טוב. טוב, יישר כוח. תודה רבה, לילה טוב.